כאן אנחנו רוצים לעבור לסרט חדש, בוא נדבר. איתנו נמצאים באולפן שניים, נגיד שלום לאלעד מוקדס, קולנוען ומרצה, יוצר הסרט, ודוד אוחיון, שחקן ומגלם את דמותו של שלו. שלום לשניכם. נתחיל איתך אלעד, הסרט בוא נדבר, סרט עלילתי קצר. עוד לפני הסרט, בוא תספר לנו קצת על הקריירה שלך בענייני קולנוע. יאללה, בכיף. למדתי בבית ספר לקולנוע יהודי ביד בנימין לפני 6 שנים. השנה סיימתי תואר שני במכללת ספיר. בין לבין יצרנו כמה סרטים עלילתיים, אחד מהם אנו רצים, שההכנסות מההקרנות שלו אפשרו לנו בעצם לצאת לפרויקט הזה. יפה מאוד. ויצאנו פה להפקה טורפת בעיניי שמספרת על אורי, שהוא אח גדול שיוצא לאסוף את אחיו, החייל, שלו בשישי מהצבא. הנה שלו שלנו כאן, דוד אוחיון. ולאורך הדרך הוא מגלה לחרדתו ציצית פתאום בים, ואחר כך נהיה פאנצ'ר, ואז הם יוצרים בצד הדרך, ונכנסת שבת, הוא לא רוצה לעזוב, מתחילים שם מכות. אתה אומר, מעלה כל מיני סוגיות סבוכות ולא פשוטות, אז דיברת, בוא נראה חלק קטן מתוך הסרט, בבקשה. מה הסרט? אורי, נשמה, לפנק אותי, לקחת אותי הביתה. עצור רגע בצד, לא? מה, גם אילם הם עשו אותך? תעלה לאוטו! אוקיי, קלטתי את הראש. כן, אז זה קטע קצר מתוך הסרט. דוד, אני רוצה לעבור אליך. אתה מגלם את דמותו של שלו, אותו אח שנמצא באיזשהו תהליכים של חזרה בתשובה. קודם כל, איך היה על הסט לגלם את התפקיד הזה? וואו, היה מדהים. באמת, אלעד קודם כל יוצר מטורף. והייתה חוויה נהדרת לעבוד על סט פעם ראשונה, ואני אישית מאוד התחברתי לדמות. אני מגיע מבית שהוא מסורתי, וגדלתי על הדברים האלה, על הערכים האלה של הדת. וגם, בלי שום קשר, הצבא זה משהו שמאוד קרוב אליי, ופתאום לגלם דמות שגם של חייל וגם שהוא חוזר בתשובה, וכל הניגודיות הזה בין העולם החילוני לעולם הדתי. זה היה מעניין. זה פתח אצלך כמה שאלות? זאת אומרת, עשה אצלך איזושהי תהפוכה בנפש? כן, אתה כל הזמן שואל את עצמך שאלות, וגם תוך כדי העבודה על הדמות, ותוך כדי הפעולות שאתה מפרק, וזה כאילו זה מציף אותך עם כל מיני שאלות של כאילו אתה אומר, כאילו, העולם הזה של הדת והחילוניות מתנגשים, אבל הם גם קרובים בהרבה מקומות, וכאילו בהרבה דברים שהם כאילו מקבילים, ואתה אומר, כאילו, בסופו של דבר כולנו בשר ודם, אז כאילו... כן. מעניין מאוד, אלעד, אני רוצה לחזור אליך. איך בעצם אתה מגיע דווקא לנושא הזה, ליצור עליו סרט? מה היה הזרז? האמת היא שזה בכלל התחיל משיחה אישית שלי עם תלמיד, בתקופה שחינכתי במצפה יריחו, והלכנו בשבילים של מצפה יריחו, ראינו שם איזה רכב תקוע עם פאנצ'ר. אז גיליתי את המכשול התסריטאי הנהדר הזה, שאחר כך גם פגשתי אותו באותה תקופה פעמיים עם פאנצ'ר שלי. פאנצ'ר זה תמיד ככה משהו טוב, שממנו יוצאים הדברים. כן, אז היו מלא דרפטים, זה היה אבא ובן, זה היה טרמפיסטים, בעל בדרך ללידה, ואז נכנסתי למערכת יחסים הזאת של שני אחים, שזה בעצם הלב של הסרט, שבת, לא שבת, בעצם הסיפור על מערכת יחסים בין אחים, איך אפשר לכונן שיח, ליצור קשר סביב קונפליקטים. זה התפתח עם הקורס עם אנר פרמינגר, פרופסור שבאמת ליווה אותנו ומלווה אותנו גם עכשיו. בפסטיבל דרום הקרוב הסרט יוקרן גם בתחרות בוגרים וגם ביום שלישי וגם במשבצת של קישלובסקי, הוא עשה במאי פולני 10 סרטים על 10 הדיברות. אז זה מתוך הקורס איתו, זה נבע. איזה יופי. בוא תספר לנו קצת על הסט, כמה זמן לוקח לצלם סרט כזה, קצת חוויות מהאירוע? אז האמת היא שאם היינו מצלמים אותו, כמו שבדרך כלל מצלמים סרט, זה היה יכול לקחת הרבה זמן, אבל עשינו פה עבודה מטורפת של הכנה לפני זה, בגלל שידעתי פה שאני בהפקה עצמאית והכל מחושב, אז עשינו איזה 4-5 ימי חזרות עם השחקנים, עד שכל תו היה ממש במקום. סגור העיכובים היחידים שהיו לנו על הסט, זה היה יומיים צילום דחוסים, מלפנות בוקר עד לתוך הלילה. וואו. עד צריך להגיע אחרי זה לסדרות. וזה היה פשוט, העיכובים היחידים היו דברים טכניים, ה-ND, המצליל על הרכב שצריך להדביק, איזה שעה הסתבך, אבל משחק, טק, חלק, במקום, כל קאט. זה היה תענוג, זה היה יומיים, ואחר כך העריכה הייתה באמת אתגר. זה היה שם כמה מורכבויות שפוצחו. אנקדוטות מעניינות שהיו על הסט?
המפתח של אחד האנשי צוות שהלך לאיבוד, תוך כדי זה במדבר, ואתה הלך תמצא אותו עכשיו. בחולות. ושעתיים אנחנו בפריז, אין מה לעשות. עד שאמרתי, טוב, הגיע מנחה. נתתי תפילה שם, איזו צרחה במדבר, צעקו, מצאנו את המפתח. הנה, זה עבד. זה בהחלט עבד. אוקיי, אז בוא תעשה לנו סדר. הרבה אנשים כבר נחשפו לסרט וראו אותו. תספר לנו על התגובות שאתם מקבלים לסרט הזה. האמת היא שבהקרנות מבחן שהיו, אז התגובה שחוזרת כמעט אצל כולם זה, וואי, זה הסיפור שלי. כולם אומרים, זה סיפור שלי, זה מספר עליי. עכשיו, כל אחד עם סיפור אחר לגמרי, אבל כולם מרגישים שהקונפליקט הזה, שהם הצליחו להביא, דוד ואבנר, ממש שני השחקנים בצורה טובה, זה כאילו סיפור של מערכת יחסים, של מתח. אז מסתבר שכמעט לכל בן אדם יש איזשהו מתח בחיים, ועוד יותר במשפחה. אז אנשים יוצאים, חלק עם דמעות, חלק עם עכשיו, נתקשר למישהו במשפחה, באמת אולי נשב לדבר. כן. זה רגע נורא חזק, לראות כאילו מישהו בקהל, ושומע לך, שמע, זה הסיפור שלי. דוד, קצת על הקריירה המקצוענית שלך כשחקן, כמה זמן אתה עושה את זה? לאן אתה מתקדם עם זה? את האמת שלא הרבה שנים. אני התחלתי ללמוד במכללת ספיר לפני 2 לפני זה עשיתי קורס בוגרים אצל גל אמיתי. אבל החלום תמיד היה, החלום היה מגיל 15, ממגמת תיאטרון בבית ספר, דוד הוא גם קולנוען, הוא גם עשה סרט. יפה, והיית רוצה לקחת את זה עוד כמה צעדים קדימה? כמה שיותר גבוה. גם ליצור, לשחק. טוב, אז לפחות מהקטעים שאנחנו ראינו, בהחלט זה נמצא שם, הכישרון, ומאחלים לך שאתה תמשיך איתו טוב. אלעד, רק לסיום, תספר לנו איפה עוד ניתן לראות את הסרט היפה שלכם. יאללה, קודם כל גם אתה מוזמן. פסטיבל דרום הקרוב, יש כרטיסים בהרשמה חינם עכשיו באתר של הפסטיבל. בוא נדבר, זה שם הסרט, תחפשו, פסטיבל קולנוע דרום, יש ביום שלישי 8/11, ביום חמישי 10/11. ובעצם... וכמובן, וגם בפסטיבלים, יש עכשיו במיניסוטה, וגם בהקרנות, מזמינים אותנו, ביום שני, מחר אנחנו בתיכון בסרט ציון. ובעצם כשמזמינים אתכם, אז זה משולב הסרט עם שיח ומסביבו. מעניין מאוד. אלעד מוקדס, קולנוען ומרצה, יוצר הסרט בוא נדבר, ודוד אוחיון, שחקן. חפשו אותנו ברשת. הוא מגלם את דמותו של שלו, חפשו ברשת, בוא נדבר. תודה רבה לשניכם, בהצלחה רבה. היה כיף. תודה.